אני אסתי ואני הולכות לדבר היום בעצם על כל מה שקשור בצילום בסלולרי. המכשיר הקטן הזה שנמצא לכולנו ביד, ומצאנו לנכון, אסתי העירה את תשומת ליבי ואני מצאתי לנכון מיד לשלוף אותה לתוך החממה, שהיא כבר חברה בה מן הסתם, וקצת לתת לנו יותר דגשים וטיפים, ותמיד אני אומרת לאנשים שאני מצלמת אותם בסלולרי שלהם אפילו, והם אומרים לי וואו, אמרתי להם טוב אני צלמת, אז כן, גם בתור צלמת את צריכה לדעת להשתמש קצת יותר טוב מכולם במכשיר הזה, וזה מה שבעצם אנחנו הולכות להעביר פה. אסתי הולכת להעביר פה. אז אסתי, כמה מילים על עצמך, מי את, מה את, מאיפה את באה, מה את עושה, ואחרי זה אנחנו נשתף את המצגת שלך, ונתחיל לדבר על הנושא המרכזי שלנו לבוקר זה. אז בוקר טוב לכולם, שמחה שאתם פה איתנו. אני אסתי, אני אסדר את הפוקוס. אני אסתי להט, אני מפתח תקווה, רגע, אני מפתח תקווה, זוזי. לא זזה, זה תמיד לטבע שלי. אני בוגרת, למדתי תארים, כל מיני תארים, יש לי היסטוריה לימודים ארוכה, עזבתי את ההייטק לפני בערך כשנתיים, ואמרתי אני פותחת עסק, החלום שלי זה כל הזמן צילום, ולקחתי את זה בשלב של הצילום בנייד, זה משהו שאני כל הזמן מצלמת, כל הזמן מתעדת, הקטעים האלה כמו של ילדים קטנים שמסתובבים ונעצרים, ואתה אומר להם נו בוא כבר, אז אני כזאתי שנעצרת, חייבת לעצור לצלם פרח, חייבת לעצור לצלם דברים שאחרים פשוט עוברים הלאה. אגב, זה תרגיל מאוד יפה שאני תמיד ממליצה לעשות, לראות את הדברים שאחרים עוברים, ולראות את הדברים שנמצאים על הדרך, וזה אגב משהו שנורא היה בקורונה, שכאילו היינו צריכים להיות ב2 מטר מהבית, וכל כך הרבה דברים מצאתי לצלם, עשיתי לעצמי אתגר, פשוט לצלם כל הזמן דברים, וזה מדהים, זה מדהים. אז אני ממליצה ככה בתור התחלה, תלכו על זה, תעשו את התרגיל הזה. אז אני גרה בפתח תקווה, נשואה +2, ונתחיל עם המצגת. יאללה. אני רק רוצה להגיד שהשבוע העליתי אחרי פגרת קיץ מאוד ארוכה, נושא שבועי לחממה, והנושא הוא חממה גדול, וזה יכול דווקא די להתחבר לנושא שלנו היום, כי אתן מסתובבות, ואתן לא כל הזמן עם מצלמה, אז יש לכם סלולרי בכיס, ואם אתן רואות משהו גדול שעשוי להצטלם מזווית מסוימת, באופן שבו אתן רוצות להראות אותו, אז זו הזדמנות נהדרת לקחת את האתגר הזה צעד אחד קדימה, וגם להשתתף בנושא השבועי של חממה גדול. אז מיקי, דרך אגב, לגבי זה, במצלמה שבנייד, זה מאוד מודגש, שמה שקרוב גדול, מה שרחוק קטן. אז בשביל התרגיל הזה, באמת, אם אתם לוקחים את הנייד, כשמשהו קרוב, הוא נראה ממש גדול. אז באמת להשתמש בזה, ואפשר... ישר קיבלתם גם טיפ. טוב, אני משתפת את המצגת, אסתי, והבמה שלך, יקירה. אז אנחנו הולכים לדבר על נושא של צילום בנייד לצלמות, אני מדגישה את הנושא של צלמות/צלמים, כי יש פה הרבה יתרונות לנו בתור צלמים, מאשר לאנשים שהם לא מכירים את הנושא של צילום. אז כמו שהתחלתי להגיד קודם, אני קצת עליי, אני מדריכת צילום בנייד, אני מלווה עסקים לבטא את היכולת שלהם באמצעות הטלפון, באמצעות המצלמה שבטלפון. בנוסף אני גם יוצרת תוכן לעסקים ומפיקת אירועים וכל מיני פעילויות נוספות. אז בעצם, אוקיי, אז את צלמת, בשביל מה את צריכה להשתמש בנייד? בשביל מה... למה? יש לך את המצלמה שלך, מה עשינו בזה שאנחנו הולכות ומשתמשות בנייד שלנו? אז נתחיל בזה שנייד, כשמו כן הוא נייד, הוא נמצא איתנו כל הזמן, זה זמין, זה שמיש, אנחנו מכניסות אותו לכיס, אנחנו שולפות אותו, מצלמות איתו, לא תמיד אנחנו מסתובבות עם מצלמה, הוא לא כבד, נוח להסתובב איתו, גם להיכנס איתו לכל מיני מקומות שאנחנו קצת מפחדות ללכת איתו, כמו למשל דברים ממים, אם אנחנו הולכים לרפטינג או דברים כאלה, אז אנחנו יכולים יותר בנוחות להסתובב איתו מאשר עם המצלמה.
לאחרונה גם אנחנו רואים שהתמונות יוצאות באמת באיכות טובה, ומשהו מאוד חזק בנושא של המצלמה שלנו בנייד, זה שאנחנו יכולים ליצור איתו תמונות אחרות ייחודיות יצירתיות. כמו שאמרתי קודם, גדול, קטן, דברים שהמצלמה הרגילה שלנו, מה זה קשה לנו להכניס את הטלפון, את המצלמה לתוך מקום קטן, לתוך חלל קטן, פה העדשה שלנו היא כל כך קטנה, שאני יכולה להכניס אותה לתוך גליל קטן, לתוך משהו שיוצר לי אפקט של הובלה, הולכה, נורא קל לי גם לרדת למטה, נמוך. הרבה תמונות אני אוהבת לצלם מנמוך, ואני רואה צלמות שמשתתחות על הרצפה, סבבה, אבל קצת יותר נוח לעשות את זה עם הנייד. אני גם נותנת עוד טיפ קטן, אני הופכת את המצלמה, את הנייד, כך שהמצלמה תהיה למטה, ואז בכלל אני מקבלת זווית מאוד נמוכה. אז אני מקבלת צילום מאוד יצירתי, מאוד ייחודי, אני נכנסת לכל מיני פינות שהמצלמה הרגילה שלי, קשה לי להיכנס איתה, אם אני עם עדשה רחבה, אז בכלל זה בעייתי עם מצלמה, ופה כבר יש לי את כל הסוגים של העדשות, תלוי בדגם של המצלמה שלכם, אבל יש פה 2-3 עדשות ברוב המצלמות, וזה באמת הנושא הבא, זה קל להחליף עדשות, אתם מכירות את זה שאתם מוציאות ומחליפות עדשה במצלמה רגילה, פה אני פשוט לחיצת כפתור, ואני עוברת ממצב של עדשה אחת לשנייה, כשיש לכם את המצב של צילום, יש לכם למטה אפשרות לראות או במספרים או בציור של עלים, וזה בעצם מעביר אותי ממצב של עדשה אחת לשנייה, עדשה רחבה, עדשה רגילה או עדשה תלת. מיידיות כדי ליצור תוכן, זוכרות את זה שאתן מצלמות, מורידות למחשב, מטפלות בזה, אורחות, פה אני נכנסת לאינסטגרם, צ'אק, ישר מעלה את הסרטון שעשיתי, קצת אפקטים, קצת זה, קצת מלא, קצת פה, קצת שם, ישר מעלה לאינסטגרם, זה חשוב לעסק שלנו, זה חשוב כי גם אחר כך עד שהריל טיים עובר כבר, עד שאני נכנסת למחשב, מורידה וזה, פה כבר הכל מיד, אני שנייה לוקח כבר מתוך מיומנות, שנייה נכנסת לאינסטגרם, עושה שייר, מעלה סטורי, הנה אני מוצאת צילומים. באמת אני רוצה רגע לעצור אותך ולהגיד שאחד השימושים היותר חשובים לנו כצלמות בנייד, ואם נעשה את זה באופן מקצועי, אז זה בכלל יהיה איזשהו יתרון שלנו, זה שבאמת אפשר לצלם מאחורי קלעים של סשנים שלנו, אפשר לצלם זוויות שאתם לא בדיוק מצלמות עם המצלמה, רק על מנת לעלות סרטונים או לפרסם את זה בסטורים, רילסים, לא רק סרטונים, גם תמונות, זה באמת מאוד מאוד זמין וידידותי ומתאים לנו לעבודה, זה כאילו יכול להיות עוד כלי עבודה. לגמרי, אני תמיד אומרת, אני לא מבטאת לגמרי את המצלמה, תראו אותי מסתובבת גם וגם, מי שמכיר אותי, יש פה כמה חברות שלי פה, שיודעות שאני עושה גם וגם, עושה תמונות פה ועושה תמונות פה, ואחר כך יודעת לשלב. נושא של האפליקציות, אז יש לי תמונות, ויש לי כבר אפליקציות, אינשוט, וכל הקפקט, כל האפליקציות שאני מיד מכניסה את התמונות, אני לא צריכה להיכנס לבית, להוריד למחשב, להעביר את זה, הכל כאילו בתוך הטלפון, וגם בגלל שזה עולה לרשתות, אז זה לא צריך להיות ברמת איכות גבוהה, זה יכול להיות ככה על הדרך, וגם אנשים אוהבים את זה שאתם מראים מה קורה עכשיו, ולא צריך שזה יהיה מושלם, וזה יכול להיות אותנטי, ואתם פשוט מכניסים כמה תמונות לאינשוט, צ'ק צ'ק צ'ק, ומיד יכולים לעלות ריל. נושא של עוד יתרון של הנייד, זה בגלל שזה נייד, אז יש כבר את הנושא של בינה מלאכותית, תיקון צבעים, תשימו לב לפעמים כשאתם מצלמים, אתם רואים משהו ואז פתאום זה משתנה, פתאום הוא מתקן את הצבעים, הוא עושה דברים שנראים קצת שהוא לא כמו התמונה המקורית, וזה נראה יפה, אז זה אחד היתרונות שאחר כך כשאני מגיעה למחשב בבית ומורידה תמונות מהמצלמה, אז אני צריכה קצת לעשות עריכה של תמונות לייטרום ולתקן צבעים. פה הרבה פעמים יוצא לי שאני פשוט לא נוגעת בתמונות שיוצאות מהנייד. דבר מאוד חשוב גם מבחינתי שאני רואה את זה, כאלה שמצלמות צילומי רחוב וכולי, פחות מאיים. כשאני באה למישהו עם בומבה של מצלמה, זה מלחיץ. אם אני באה עם הפלאפון ועושה תמונות ככה על הדרך,
יוצאות תמונות מגניבות, ואנשים לא נלחצים כי כולם בעצם עם ניידים ומחזיקים את הנייד ומצלמים איתו. זה פחות מאיים על אנשים אחרים. ודבר מאוד חשוב, תיעוד עצמי. מה זאת אומרת? המצלמה שלי תפוסה, כי אני מצלמת, אני מביא מישהו אחר שיעשה לי תמונות, כמו שמיקי אמרה בהתחלה שהיא מצלמת את הצלמות. אז בעצם אני יכולה לתעד אותי, מצלמת עם המצלמה שלי בנייד שלי, לבקש ממישהו, קח שנייה את הפלאפון שלי, תצלם אותי. אז נראה לי מניתי מספיק סיבות למה כדאי לכם להשתמש בנייד. לגמרי. עכשיו לכן, בתור צלמות יש המון יתרונות, ואני כשאני מסבירה למישהי שהיא צלמת ומדריכה מישהי שהיא צלמת, יש לי המון קרקע פוריה וקרקע התחלתית מעולה בשביל להסביר. קודם כל היכולת שלכם לצלם, ואתם רואות דברים, ואתם מבינות בצילום. אני אומרת, בואו תעשו פורטרט כאילו כדי שיהיה לכם עומק שדה רדוד. סבבה. במקום להגיד מטושטש מאחורה, ובואו תעשו את העוצמה, אתם מבינים עניין, איזון לבן, אתם יודעות על מה אני מדברת, נושא של חשיפה, תורידי חשיפה, אז אתם יודעות, ברגע שאני מסבירה לכם את הציור של השמש, אתם מורידות ימינה, שמאלה, אתם מבינות שבעצם אתם מקטינות את החשיפה, מעלות חשיפה, אייקי, הדברים האלה שאתם מכירות, ואנשים אחרים לא מבינים במה מדובר, ואני צריכה גם להסביר להם. סוגי עדשות, אתם יודעות, עדשה טלה, עדשה רחבה, אתם מבינות על מה אני מדברת. יתרון שלכם גם שאתם יודעות דברים אוטומטית, למשל לנקות מצלמה. אני תמיד אומרת בשיעורים, בהדרכות שלי, הדבר הראשון שעושים לפני הכל, תנקו את המצלמה, תנקו את העדשה של המצלמה. אז אתם כבר מכירים את זה, אתם יודעים על מה מדובר, ואתם אומרים, נכון, אבל אתם יודעים על מה אני מדברת. נושא של הידע שלכם בבנייה של הפריימים, אני אומרת חוק השלישים, אני אומרת קווים מובילים, אתם מבינים במה מדובר, ואתם משתמשים בזה, ובעצם יותר קל... אתם משתמשות, אנחנו רק נשים. אתם משתמשות בזה, ויותר קל לכן להבין על מה אני מדברת. אני באה ואני אומרת למישהו, תוסיף קווים מובילים, אז הוא אומר לי, איפה זה בהגדרות? אני אומרת למישהו, בוא נוסיף את הקווי רשת, הוא אומר, רגע, אבל יראו את זה בתמונה, כאילו אתם יודעים על מה מדובר. כל השאלות האלה שהן מובנות למישהו שלא מבין, מובנות עבורי, עבור אותם אנשים זה לא מובן. אוקיי. פחות אתם מכירים, מה הדברים שפחות מוכר לכם, שאני פה בשביל לעזור לאנשים שפחות מכירים? הנושא של ההגדרות הטכניות, כמו שאמרתי, חוק השלישים, רגע, איפה מוסיפים את הקווי רשת? החלפה של עדשה, על מה לוחצים? אז כבר הסברתי לכם, לוחצים למטה על העלה או למספר, תלוי איזה מצלמה יש לכם. כל הנושא של צילום מתקדם, יש לכם אפשרות למטה לבחור צילום מתקדם, ואז אני אומרת לכם, בואו, נראה, תוך שנייה אני אומרת לכם, הנה, פה ה-white balance, איך אנחנו משלים, ויש לכם תמונות עם שמש אדומה. אופציות הצילום, אז רגע, מה, אתם תמיד מצלמים התמונה, אז יש אופציות אחרות, יש צילום מזון, יש צילום לילה שזה בעצם תריס שפתוח הרבה זמן, כל הדברים שקשורים לאופציות הצילום, ושאתם פחות מכירים אותם, אבל זה תוך שנייה אפשר להסביר עליהם. צילום מזווית נמוכה, כמו שאמרתי לכם קודם, הנושא של להיכנס למקומות, הנושא של לקחת את הטלפון ולהפוך אותו כך שהמצלמה תהיה למטה, ואז אנחנו ממש מתקרבים. נושא של השתקפויות, אני מאוד אוהבת לצלם השתקפויות. אני פשוט באה עם בקבוק מים, לוקחת, שופכת על הרצפה ומצלמת השתקפות. זה משהו שעם מצלמה רגילה מאוד קשה לעשות, כי צריך המון מים. ציוד נוסף שצריך בשביל הפלאפון שלנו, יש חצובות שהן מתאימות לניידים, יש שלט שלוחצים בשביל לצלם דברים, רינגים, כל מיני דברים נוספים שאפשר להשתמש בהם, וזה דברים שמיועדים לנייד ופחות למצלמה, למרות שגם יש אותם למצלמה, אבל צריך לקנות במיוחד. אז אני פה כדי לתת לכם כמה טיפים היום. קודם כל, תלמדו להכיר את הנייד שלכם, תלמדו את ההגדרות, תלמדו את האופציות השונות שאתם יכולות לעשות, תלמדו את הזוויות, תנצלו את זה שאנחנו יכולות להגיע לכל מיני מקומות, תנסו עכשיו למשל לקחת כיסא שיש לו פסים, תכניסו את העדשה בין הפסים, שיראו גם פסים בקצוות, דברים שקשה לעשות אותם במצלמה רגילה, תנסו להצמיד את הפלאפון שלכם, תנסו לצלם עם השתקפויות, עם מראות, זוויות ייחודיות, שקשה לכם להוציא במצלמה רגילה, ותראו איזה דברים מגניבים אפשר לקבל. כמובן יש לכם את הטיפים הרגילים של נושא של תאורה, של קומפוזיציה, חוק השלישים, הובלה, כל הדברים הרגילים.
בנושא של תאורה אני גיליתי שהמצלמה יודעת להתמודד עם האור חלש, יותר טוב מאשר הנושא שאצלנו של האיזו, שצריך לעלות הרבה איזו, אז לפעמים בשעות בין הארבעים שכבר השמש יורדת, אני יותר נוטה לשלוף את המצלמה. מיידיות, תנצלו את זה שיש לכם את הכל בנייד, ואתם צילמתם, תעלו את זה לרשת, תעלו את זה לאינסטגרם, זה נמצא כבר, זה באמת כמה קליקים, אתם שמה. וטיפ נוסף זה תביאו גם סיפור, תספרו סיפור, הנה עכשיו אני נמצאת בלוקיישן כזה, ואני מצלמת את המשפחה, או עכשיו אני חזרתי מטיול, ותראו איזה מקומות, ותראו איזה לוקיישנים יפים יש לי, או תראו איזה שקיעה, איזה שמיים יפים, תספרו גם סיפור קצת מאחורי זה, תוסיפו קצת מלל שיהיה מעניין, תוסיפו קצת מוזיקה, שיהיה גם מעניין לצופים. תנסו להביא דברים שהם לא בנאליים, דברים שגם מעבר, תוציאו את היצירתיות שלכם לתמונות שאתם מביאות. יש שתי שאלות, אז תגיד לי כשאת מוכן. אני עושה הפסקה בשביל השאלות. אוקיי, אז צופיה שואלת, איזה אפליקציות אתה ממליצה לעריכה? זה בהמשך? בשביל מה? בשביל וידאו, אינשוט אני מאוד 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 אוהבת, קאפקאט גם כן, אבל אינשוט הוא מאוד טריוויאלי, הדברים הולכים שם, זורמים שם מאוד מהר, אם את מדברת על נושא של וידאו. אם את מדברת על סטילס, אז יש לייטרום לנייד, אני משתמשת בלייטרום לנייד. יש לכם כבר את היוזר, תשתמשו ביוזר שלכם, אתם יכולים להשתמש אני חייבת להודות שאני את כל הסרטונים שלי שאתן רואות בסטורי וכאלה, עם הכתוביות, בלי הכתוביות, הכל אני עושה בתוך האינסטגרם. כאילו כמובן שאני הולכת לקפצ'ן להכניס כתוביות, אבל באפליקציה שנקראת קפצ'ן, אולי אחרי זה נשים לכם בפוסט למעלה כמה לינקים לתוכנות עריכה בנייד, בגדול קפשן זה לאייפון. סליחה? קפשן זה לאייפון. אוקיי, לא ידעתי. ובכל מקרה, באמת בתוך הרילס עצמו של האינסטגרם, יש כל כך הרבה אופציות לעריכה, אני כמעט ולא משתמשת קפקאט, ברכה לי המילה. אז סבבה, אז אנחנו נכתוב פה, צופיה למעלה, כמה המלצות לתוכנות שכדאי שתשתמשו בהן. תשתמשנה. והייתה שאלה נוספת גם אמרת. כן, וריקי שואלת, יש לה אייפון 11, היא רוצה לצלם וידאו עם חיתוכים, כדי לקבל סרטון מגוון, אך לא מצאתי איך עושים זאת, אם אשמח להסבר. מה זאת אומרת חיתוכים? אני מניחה לגבי קפשן חייב מנוי, כן, לגבי קפשן חייב מנוי, אני יכולה להסביר לך איך אני עושה את זה גם בלי מנוי. לא לגלות. אני מניחה שריקי מדברת על כל מיני רילסים שהתמונה עוברת מסרטון כזה לסרטון כזה לסרטון. זה בעריכה, זה וידאו עושים שוטים, ואז אחר כך מחברים אותם בעריכה, אז זה מעברים, קוראים לזה מעברים בין לבין, אם אני עושה את זה באינשוט, אם עושים את זה באינסטגרם, זה מעברים, אז יש מעברים של שמאל, למעלה למטה, קופצים, מסתובבים, יש כל מיני אופציות. אז בגדול באמת, ריקי, את הסרטונים, פשוט תצלמי כל מיני סרטונים קצרים, של אפילו 3 שניות, ואז את עושה להם חיבור ומעברים בתוך האינסטגרם עצמו, בתוך הקטע של הרילס שם, ואת יכולה אחרי זה פשוט לשמור את זה כסרטון אצלך בטלפון, ולהעלות את זה כסטורי, את לא חייבת להעלות את זה כרילס. אגב, אפרופו סרטונים, אז כשאתם עושים סרטונים, אני ממליצה לכם, תשימו לב עכשיו לסרטים, כשאתם רואים סרטים, תראו את הסצנות. למשל, סצנה של מישהו הולך, אז מראים אותו הולך, אחר כך מראים את מה שהוא מחזיק, אחר כך מראים את הרגליים, זה יוצר סיפור, זה משתלב מאוד יפה. אז עכשיו כשאתם רואים סרטים, תראו את זה בעין ביקורתית, ותנסו לחכות את זה, ולראות איך גם אני עושה. כשמישהו הולך, תצלמו אותו מאחורה, תצלמו אותו איך הוא מגיע ללוקיישן, אחר כך תצלמו בקלוז-אפ, תעשו כל מיני דברים שיהיו מעניינים לצופה. עכשיו, אנשים היום מאבדים עניין מאוד מהר, תעשו את זה מהר, סרטון, כמו שמיקי אמרה, 2-3 שניות, כל שוט כזה, לחבר ביניהם, והסרטון עצמו לא ארוך, אנשים מאבדים עניין, עוזבים את הסרטון, אתם לא רוצים שיעזבו לכם באמצע, קצר ולעניין.
אז ריקי באמת חידדה פה וכתבה חיתוכים, לעצור את הצילום ולהמשיך אחר כך. את יכולה לעשות את זה בתוך האינסטגרם בסטורי עצמו, אבל בגדול, באופן אישי ממליצה לך לצלם סרטונים קצרים ואז לערוך אותם בתוך האינסטגרם. אגב, כשעושים וידאו, יש אפשרות גם לעשות פאוז. הוא יכול שעל זה התכוונה, לעשות פאוז ואז להמשיך את הסרטון, אבל פחות יש לך פה שליטה. יותר עדיף, כמו שמיקי אמרה, סרטונים ואז לחבר אותם בצורת שליטה עם העברים, מאשר פאוז שזה חתוך. בדיוק. עוד שאלות בינתיים? ראיתי שמישהו שיש לו סמסונג יוצר את הסרטון, עוצר, משנה זווית וממשיך. כן, זה בדיוק העניין הזה, זה כאילו ניתן לעשות את זה בתוך האינסטגרם עצמו, ברילס, אבל אז את צריכה מאוד לדייק אם את מתחשבת במוזיקה וכאלה. אני באמת שוב ממליצה לצלם כמה סרטונים בכל מיני זוויות ואחרי זה לחבר אותן. יש לך שליטה. ואירי שואלת, מה אורך הסרטון לפרסום של עסק, ללא דיבור? את רוצה לענות על זה? ברזל. הכי טוב זה תלוי גם מה את מציגה, אם את מציגה משהו שהוא ארוך, או אם את מציגה משהו שהוא ממש קצרצ'יק, ואת רוצה רק להציג לוקיישן מסוים, אז זה ממש יכול להיות קצר. עוד פעם, אנשים מאבדים עניין מאוד מהר. וזה כל הזמן את צריכה לתפוס אותם, כל הזמן את צריכה לעשות להם הוק, ולתפוס אותם בעניין, וזה כל אחת מהשוטים שלך צריך להיות עוד יותר מעניין ועוד יותר מעניין, כדי שישארו. לא ארוך. באמת, הטיפ הכי חזק זה קצר ולעניין. ממש, ולא להגיד שלום, נעים מאוד, הגעתי ללוקיישן, תראו איפה הגעתי, איזה יפה פה, לא, ממש. להתחיל בהיי ולעלות עוד יותר. מה עוד? יאללה, ממשיכים. אז בעצם אמרתי כל כך הרבה דברים טובים על הפלאפון, יש גם חסרונות, יש גם קצת בעיות שאנחנו צריכים להיות מודעים אליהם, ואנחנו צריכים לדעת אותם כשאנחנו באים לצלם, וברגע שיודעים את החסרונות, אז אנחנו גם יודעים להתמודד איתם. נושא של הזום דיגיטלי אנלוגי, ברגע שאנחנו מצלמים בנייד ועושים תנועה של זום, אנחנו מאבדים בעצם את הפיקסלים. אז תשימו לב לעניין הזה, תשתמשו בעדשה המתאימה, ואם אתם רואים שיותר מדי אתם צריכות לעשות זום, אז תשתמשו ברגליים, תתקדמו. זה אחד הטיפים הכי חשובים שאני אומרת, ואם אי אפשר, אז אתם יכולים לשלוף את המצלמה שלכם, ושם יש לכם זום, זאת אומרת, לא תמיד חייבים לצלם בנייד, יש לכם יתרון עצום שאתם מחזיקות את המצלמה איתכם. עוד בעיה עם הפלאפון זה שפיתוח של תמונות גדולות, אפשרי אבל עד גבול מסוים. במצלמה שלנו, אגב, יש אפשרות לעשות רואו בפלאפון. במצלמה שלנו, בנייד, אנחנו בעיקר משתמשים בהם כדי להעלות תכנים לאינסטגרם, לפייסבוק, שם לא צריך שזה יהיה באיכות גבוהה, באיכות תמונת הגדלת שלטי חוצות. אז תיקחו את זה בחשבון, אם אתם רוצים לקחת תמונה ולפתח אותה משהו רציני, אז תעברו למצלמה הרגילה, יש לכם שם את כל היתרונות של המצלמה הרגילה. חיישן קטן, בכל זאת, זה פיצקי, מנסים כל פעם לשפר, לעשות, אבל עדיין הוא קטן, ואתם מקבלים רעש ובתנאי תאורה חלשים רואים שזה חושך, אז תיקחו את זה בחשבון. גם יש לכם מצב לילה, שאתם יכולים להשתמש בזה, בעצם התריס פתוח יותר זמן, שימו לב שמצב לילה כמובן בתריס פתוח, תריס שהוא הרבה זמן נמצא, כל התנועה, שמים לב, מריחות, קחו את זה בחשבון, אתם יכולים להשתמש בחצובה. המיקום מחסון, אנחנו כל הזמן מצלמות, תשימו לב שזה גוזל לנו המון מקום, אחר כך גם לעבור לתמונות, לסנן, אז זה גם כן אחד החסרונות של הנייד, כמו גם במצלמה רגילה שאנחנו באים חוזרים מסשן וחוזרים עם 1200 תמונות מחצי שעה של צילום, אז תיקחו את זה בחשבון גם כן, קצת שנייה לחשוב לפני, ולא לצלם את אותה תמונה 5 פעמים אותו דבר בדיוק, כמו רגיל, כמו שאנחנו עושים במצלמה רגילה. אין שליטה מלאה בצמצם ותריס, יש קצת שליטה בצילום מתקדם, באופציה של צילום מתקדם, צילום מקצועי, אבל לא ב100%,
בסמסונג אתה יכול לשלוט פה, ובאייפון פה, כל מצלמה עם ההגדרות שלה, אבל אי אפשר לשלוט כמו שאנחנו שולטים במצלמה שלנו. לעבור להמשיך או שיש עוד שאלות בינתיים, מיקי? אם יש שאלות... שאלות, רק גלית כותבת שאת רעותה וכיף להקשיב לך. אז אני תודה. וגם שאני מופלאה. תודה. כן, מיקי, בהחלט. אז בעצם עד עכשיו דיברנו על המצלמה, דיברנו כמה יופי, איזה כיף לצלם במצלמה בנייד, אבל איך אנחנו בעצם עושים את זה בפועל, שלא נשכוח, אנחנו חוזרות מסט צילומים הביתה, אין לי תמונות שלי מצלמת, אני רוצה להעלות סטורי, אבל שכחתי. אז זה מאוד חשוב נושא של הרגלים, תתחילו להרגיל את עצמכם, לצלם את הדברים שאתם עושים במהלך היום, תקדישו לעצמכם 2 דקות, לצלם את הדברים, עכשיו תהיו במודעות, מודעות זה כבר עניין, כבר התחלה טובה. תשלבו את הצילום שלכם במהלך היום-יום, גם דברים שנראים לכם בנאלי, תצלמו אחר כך, אתם לא חייבות לעלות, אבל לפחות שיהיה לכם את ההרגל הזה של לצלם מה קורה לכם במהלך היום. אני רוצה להוסיף פה, כי זה באמת מאוד מאוד חשוב. אנחנו כל הזמן מדברות על שיווק ועל כמה בא לכם להקים משיווק, ויש לכם פה כלי שאני אפילו לא קוראת לזה שיווק, אני אומרת, ספרו לעולם מה אתן עושות. העולם מתעניין, מי שלא מעניין אותו לא יסתכל על זה, אבל אתן חייבות להיות נוכחות כל הזמן ברשתות, אין מה לעשות. זו הדרך שלכם להפיץ את הבשורה, להפיץ את מה שאתן עושות. ואם אתן לא תהיו נוכחות, אני מבחינתי, שכל מי שנכנס לפייסבוק, לאינסטגרם, הדבר הראשון שיקפוץ לו זה הפרצוף שלי, או ההליכת בוקר שלי, או השייט שעשיתי היום, שאני כל הזמן אהיה נוכחת לאנשים אחרים בתוך הנייד. וזה מאוד מאוד חשוב, אני באמת לא קוראת לזה שיווק, ואסתי הולכת לדבר על זה עכשיו, כי זה באמת אחד הדברים הכי קלים לעשות, ושצלמות הכי מתקשות איתו מאיזושהי סיבה. אז בואו תראו איך לעשות את זה בצורה קלה, ובאמת תהפכו את זה לשגרת יום, לא למשהו אני צריכה עכשיו לצלם, לא, את לא צריכה לצלם, את רוצה לספר לאנשים מה את יודעת לעשות, אנשים רוצים לדעת מה את עושה, אז באמת, את יודעת, אני לא פעם אמרתי לחברים שלי שאמרו לי, מיקי, את חופרת עם האתרי מורשת, אמרתי להם, אז לכו מהדף שלי, אני לא משווק את עצמי בשבילכם, אתם לא לקוחות שלי, אני לא נמצאת בפייסבוק בשביל לכתוב מזל טוב, הפייסבוק הוא כלי עבודה בשבילי, אני נמצאת שם בשביל להפיץ את הבשורה, בשביל שכל העולם, או מי שמתעניין, ידע מה אני עושה. אסתי, ספרי לנו איך אנחנו עושים את זה בקלות, ומכניסים את זה באמת לשגרה היומית שלנו. אז אני חילקתי את זה ל3 דברים בנושא של יום צילום. לפני הצילומים, תספרו קצת מה אתם עושות לפני, אם אתם מתכתבות עם המשפחה, אם אתם מבקשות להם, תראו לנו את הסט בגדים שאתם רוצים, את ההתאמה של הצבעים, איזה לוח השראה, מה אני הולכת לצלם, את הלוקיישן לפני כשאני מבקרת בו, כל הדברים האלה שפה אני לא בלחץ, יש לי זמן לעשות את זה בזמן שלי, זה לא מאני טיים, אבל כדאי לעשות את זה לפני, וואי, איך אני מתרגשת, מחר יש לי יום צילומים, וואי, איך אני מתרגשת, יש ילד בן זה, ואני קניתי לו בלונים, וקניתי לו בועות סבון, ממש להציג את הדברים שאתם עושות, ואת הסיפור שמאחורי זה. כן, אני רואה שאת מתה לספר משהו. את רוצה להגיד משהו? לא, אני ממש, אני קשובה. יש לכם את הזמן, אתם לא בלחץ. בלוקיישן עצמו, כשאתם באים לצלם במאני טיים, ביום עצמו של הצילומים, זה הזמן הקריטי שאתם שוכחות לצלם בדרך כלל, תגיעו קצת לפני, כמובן אתם עושות את זה, אבל תגיעו אז עוד 2 דקות לפני, תצלמו את המקום, תראו לאן הגעתי, תראו איזה מקום יפה, אני הולכת לצלם ליד האבן הזאת, ותראו את הקשר הזה, ותראו את המקום הזה, והתאורה פה מתאימה, והאור, דברים כאלה שיראו את המקצועיות שלכם. עוד טיפ שאני יכולה להגיד לכם, זה לבקש מאחד המשתתפים, למשל, אם אתם מצלמות בת מצווה, תבקשו מהאמא, בואי תעשי לי כמה תמונות תוך כדי, זה גם יהיה בשבילך, לראות איך הילדה עושה פוזות, גם בשבילי. אני לא חושבת שהייתה מישהי שאי פעם אמרה, לא, אני לא מוכנה לצלם. וזה נורא אותנטי לראות איך היא מצלמת, אפילו אתם יכולות לתת איזשהו טיפ, תצלמי אותי כשאני מצד ימין, מצד שמאל, וכשאני מתכופפת, וכשאני פה, דברים כאלה, תוך כדי גם הן מקבלות מזה ערך מוסף, ואז גם אתם מקבלים מזה win-win situation. אתם יכולות גם לשים חצובה, לשים את הפלאפון על חצובה,
לצלם וידאו ארוך, סבבה, זה יכול להיות וידאו של חצי שעה, זה לא משנה, אף אחד לא רואה את הוידאו, תערכו אותו, תעשו בפאסט פורוורד, תעשו קטעים מסוימים, בדיוק את הקטע המעניין שבו את אומרת לה לשים את היד ככה, לשים את הדברים האלה, לא מעניין אף אחד כל הסרטון, מעניין אתכם רק הקטעים הספציפיים שהיו בתוך הסצנה הזאת. שלט, אתם יכולים גם להשתמש בשלט, ללחוץ על השלט, יש חצובות שמגיעות עם שלט, ללחוץ על השלט ולהתחיל לצלם וללחוץ על השלט ולהפסיק. ואין פה איום, באיזשהו שלב אתם שוכחות שיש לכם בעצם מצלמה חצובה, ואז כשאתם באות לשלוח וואטסאפ פתאום נזכרת, חצובה שלי שם, היא מנהל. אז זה בזמן הריל טיים, שזה באמת הזמן הכי קריטי, והזמן שהכי אנחנו שוכחות את עצמנו. אחרי, גם כן, אחרי לתעד אחרי, איך אתם באות ובוחרות תמונות, איך אתם באות ועורכות תמונות, הנה התיישבתי ליד המחשב, איזה כיף היה לצלם את הבחורה המתוקה הזאת, איזה יופי, איך הם שיתפו פעולה, סביעות רצון, אתם יכולים לבקש בשבילכם גם, מהמשפחה, בואו תמלאו איזשהו סקר קטן של סביעות רצון ולפרסם את זה. אני בטוחה שהם ישתפו פעולה גם אם זה סקר קצר שכשאתם עושים בגוגל פורמס, כמה שאלות בשבילכם גם, שיהיה בשבילכם לטיפים להלאה, ואם סימנו 5555, למה לא להציג את זה? אז זה מבחינת צילומים שלכם ביום הצילום שלכם, של המשפחה, של הבת מצווה וכו'. עכשיו טיפ קטן בנושא של הרגלים, איך אתם יכולים לשנות הרגל, אז אל תנסו לשנות מיליון הרגלים, תעשו משהו אחד קטן, תחליטו שהיום אתם מצלמות, סתם דוגמה, בזמן מסוים, אז כשאתם שמות נעליים, בזמן הזה תצמידו את זה למשהו שהוא קבוע שאתם עושים, אתם תמיד שמות נעליים בבוקר, כשאתם באות לשים נעליים בבוקר, וואלה, אני מצמידה את זה לרגל של נעליים, אני עכשיו הולכת ומצלמת את הסט בגדים שהיא שלחה לי, אני מעלה את זה לאינסטגרם, ואז בעצם אתם מצמידות את זה למשהו קבוע, ותראו שאחרי תקופה של כמה פעמים שאתם עושות את זה, זה כבר יהפוך לכם למשהו שהוא הרגל, ושהוא קבוע בסקייג'ואל שלכם. להצמיד את זה, תחליטו אתם, אם בבוקר אתם לוקחות תרופה, אז אחרי שאתם לוקחות תרופה אתם עושות, אם בבוקר אתם שותות את הקפה, יחד עם הקפה של הבוקר, יאללה, אני גם מעלה את ההתכתבות שהייתה לי אתמול, יאללה, אני גם מעלה את הצילום מסך של כל התמונות שצילמתי בבוק בת מצווה של אתמול. אז תצמידו את זה למשהו קבוע שאתם מכירות. שאלות עד לפה משהו? מישהו ששאל משהו? אוקיי, מעולה. אז אנחנו כבר ממש לקראת סיום, כמו שאמרת, זה די עבר מהר. אז כמה טיפים. בואו תעשו סיפור, תספרו סיפור. יש לכם פה כלי מאוד מקסים, שאתם יכולות לעלות לאינסטגרם, לפייסבוק, תספרו סיפור שיהיה מעניין, תהיו יצירתיות, תתעדו את מה שאתם עושות, תהליך העבודה שלכם, הרעיונות שעולים לכם לראש, הלקוחות שמדברים איתכם, איך אתם מסתכמים איתכם, מה הם אומרים לכם, תצלמו אתכם. אגב, משהו מאוד חשוב, אתם לא חייבות להופיע בכל התמונות. כשאני אומרת לצלם אותך, זה לא דווקא אותך, זה את היד שלך, זה את הרגל שלך, זה את המצלמה שאת מכוונת אותה, שאת מחליפה עדשה, שאת מטעינה, איזו התרגשות, אני מטעינה את העדשה, את הבטריה שלי לקראת מחר, לאו דווקא אותך ספציפית שרואים את הפנים שלך, זה יכול להיות גם במרומז. אני מציעה לכם גם להכין שביעות רצון מהצילומים שלכם, זה גם בשבילכם וגם אחר כך כדי שתוכלו לפרסם את זה, איך היו מרוצים מהצילומים שלכם והם מרוצים. תצלמו את המוצרים שלכם, למשל תשימו את הקולקציה שיש לכם, אם אתם משתמשות בשמלות שלכם לצילומי הריון, תשימו על המיטה ותצלמו, תתעדו את הדברים. איזה קולקציה חדשה, בדיוק קיבלתי את הסמלה, איזה צבעים, איזה מהמם, אביזרים לכיתה א', תראו מה יש לי, גלובוס ועיפרון וזה וכיסא, כל צילומי ניובורן, יש כל כך הרבה ציוד לדברים האלה. תשתמשו במוצרים האלה, זה לא חייב להיות כל הזמן רק המצולם עצמו, זה גם המסביב. תגוונו, פעם תעלו סטורי, פעם תעלו ריל, פעם תעלו פוסט, פעם תעלו עוד סטורי ועוד סטורי, ופעם תצפרו על מה שהיה לכם היום, וכל פעם תשנו דברים, זה מעניין, זה מוסיף דברים נחמדים לקהל יעד שלכם. תשלפו את הנייד ותשתמשו בזה שהנייד הוא נייד. תנצלו את זה שהוא נמצא איתכם כל הזמן. וואלה, הנה, אני פותחת אותו, אני שנייה מצלמת משהו, אחר כך אני אשתמש בזה ולא לשכוח להשתמש בזה, או ישר על המקום לעלות סטורי. תהיו יצירתיים, כולם עושים הכל מהכל, אז אתם יכולים לקחת השראה מאנשים אחרים ולהתאים אותו
לשפה האישית, לביטוי האישי שלכם. למשל אצלי, הרבה ביטוי אישי זה נושא של השתקפויות, זה נושא של צילום מלמטה, מזווית נמוכה, דברים שכאילו רואים תמונה ואומרים כן זה שלך, אז תעשו את זה גם בנייד, שיהיה לכם את הביטוי האישי שלכם. אז זה לא טעות להסתכל מה האחרים עושים, זה בסדר להסתכל, תיקחו את זה ותתאימו את זה למה שמתאים לשפה האישית שלכם. זהו, מבחינת טיפים שלי להיום. מהממת, זה בדיוק מה שהיינו צריכות לדעתי, בהחלט חיסינו את כל המקום הזה של תכלס, זה בהחלט יכול לשמש אותנו כצלמות לשיווק, לספר לעולם מה אנחנו עושות. ובשבילי, אני גם הולכת עכשיו לעשות צילום מסך שלי מהלייב של מיקי, כדי שיהיה לי תיעוד אישי שלי מהסשן הזה. לא תאמיני, גם זה מה שאני הולכת לעשות מיד אחרי באמת, אתן יודעות, אני לוקחת עכשיו חלקים קטנים מהסרטון הזה, ואני יכולה לערוך את זה לרילסים קטנים ולסטורים קטנים. בכלל, אני יכולה להגיד לכם יש לי תיקייה בתוך הטלפון, בגלריה שלי, שאני קוראת לחומרים לסטורי ולרילס, ואני יושבת לפעמים כאן ובערב, אפילו על הטלפון, שיש לי קצת מוזה, אני לא נוהגת להגיד, תחכו למוזה, רגע בוא אני אמחוק את זה, אני יכולה להסיר את השיתוף, תראו את שתינו? יופי. אז באמת אני לא נוהגת לחכות למוזה, כי אם אתה מחכה למוזה, אז לפעמים אין מוזה. אז יש לי תיקייה שנקראת בנייד חומרים לסטורי ולרילס, וכל פעם שיש לי מוזה, אני מכינה כל מיני סרטונים קטנים כאלה לסטוריים, ושומרת אותה בתיקייה הזו, ונגיד אם תסתכלו עכשיו אצלי באינסטגרם היום בבוקר, רק התעוררתי, לא היה לי יותר מדי מה לעשות, אז שלפתי משם איזה סטורי, הכי חשוב שנהיה כל היום נוכחות, שכל פעם שמישהו ייכנס לנייד, שיבוא לו כבר להקים מאיתנו, שיראה אותנו כל הזמן. שאלה, אני לא רואה מי שואלת, אבל אם אפשר כמה דקות על סינון וקדלוג בטלפון. תני את השנקל שלך, ואחרי זה אני גם אמשיך. לא הבנתי על מה. על איך מסננים את כל לי למשל, אני נכנסת עכשיו לגלריה שלי, יש לי בסך הכל 25,441 תמונות בגלריה. כלום. בקיצור, מה עושים עם כל הדבר הזה? אז כן, באמת צלם טוב, כמו שהיה לנו פעם עם הפילים, צלם טוב הוא חוסך מלכתחילה. עוד פעם, לא לעשות ככה ולצלם, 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 ולצלם. לא צריך 5 תמונות אותו דבר. זה מיותר, וזה, אלא אם כן את מחכה שתעבור סירה ומחכה לה בדיוק במקום הספציפי, ואז אין לך סיבה להשתמש בשאר התמונות. את יכולה מיד למחוק או את שאר התמונות ולהשתמש בתמונה הזאת הספציפית. אני רוצה לתת עוד טיפ, בגלל שאמרת את זה, אני רוצה לתת עוד טיפ, שבהקלקה ארוכה על הכפתור של הצילום בסלולרי, את יכולה לעשות רצף תמונות. כן, אז זה באייפון, בפלאפון בסמסונג זה להחליק עם האצבע. להחליק, נכון. ואז בעצם את יכולה, נגיד, אם ילד משתולל לך מול הפריים, כאילו בתוך הפריים, פשוט למצוא את התמונה המתאימה ביותר, לבחור מתוך הרצף ולזרוק את כל השאר. בדיוק, אז מה אני עושה? אין מה לעשות, הנייד שלנו מפוצץ, גם בצילומי מסך, וגם שלחתי לחברה, וגם זה נשאר, וגם האישור מהבנק, וגם אין ברירה, כל אחת שתעשה לעצמה את הסדר שלה, אצלי זה מסודר מאוד מאוד מאוד, אני בן אדם מסודר, בתיקיות, יש לי תיקייה של, כמו שבסטורי אני מסדרת את זה בהיילייט, אז יש לי בנייד תיקייה של בוקבת מצווה, ותיקייה של צילומי זוגיות, ותיקייה של שקיעה, ותיקייה של שוקה, ותיקייה של חומרים לרילס ולסטורי. אז פשוט תסדרו לכם את זה, תסדרו לכם את זה בעיקר בשביל שאם מישהו מבקש מכם משהו, תוכלו לשלוף. אני באמת, זה נורא מצחיק, אני כאילו כל הזמן צוחקת על זה שכאילו בגלל שאני צלמת, אז כאילו כמעט כל דבר שאני אומרת, או כל סיפור שאני מספרת, מגובה אצלי בצילום. וגם אני שולפת את הצילומים נורא מהר, כי
כי הם מסודרים אצלי בתיקיות. אז קחו לכם שעה, תכניסו אפילו בלוז שעה, לעשות לכם סדר בסלולרי, עכשיו זה לא באמת ללכת למיין עכשיו את כל ה-25,000 תמונות, אבל לפחות שתהיה לכם תיקייה אחת, שממנה תוכלו, כאילו כמה תיקיות, שמהן תוכלו לשלוף במודע, בקלות, את התמונות שאתן בדיוק רוצות להראות למי שאתן מדברות עכשיו איתו. לגבי זה, גם כשעושים סדר בחיים, לא רק בתמונות, הדבר הנכון לעשות אם רוצים לזרוק, זה להגיד, טוב, הכל הולך לזבל, ועכשיו אני מוציאה מתוך מה שלא. מה שלא הולך לזבל, מאשר להגיד, הכל נשאר אצלי, ובואו נתחיל להוציא מהזבל. תשימו לב להבדלים, במקרה הראשון, הכל הזבל, אז באמת אני בוחרת את התמונות הכי. אם אני הכל משאירה אצלי ושמה לזבל, אז רק המטושטשות, ועדיין יש לי את הכפולים, אז זה גם איזשהו מנטור לחיים, איך לעשות את זה בחיים. אז גם קיבלנו טיפ לחיים, אסתי, ואנחנו לא תאמיני, את חשבת שהזמן לא יזוז, אבל את כבר מדברת 45 דקות, גברת. אז אם יש לכם עוד שאלות, אז זה בדיוק הזמן, כי אנחנו תכף מסיימות. בואו נראה רגע, אני נכנסת לחממוש. בואו נראה אם יש לנו פה עוד. רק להגיד לך שהיו לנו 34 צופות בלייב בפיק, וזה וואו, זה מגניב. אז יש לך תודה רבה מאסתי, ותודה רבה מנטלי, ואני מניחה שעוד הרבה תודות בהמשך, מסופי גם. וגם מגלית. בקיצור, אסתי, תודה רבה שבאת, תודה רבה שנהנית. שכחת אותי. נהנית. איזה כיף, איזה כיף, את תמיד מוזמנת. תמיד כיף איתך. וזהו, אני אשים לינק לאינסטגרם שלך, שיעקבו אחרייך, כי באמת הסרטונים הקטנטנים והחמודים האלה שאת מצלמת, הם חמודים ואני נהנית לעקוב ולראות, אז גם תוכלו לקבל השראה מהיצירתיות של אסתי, בזמן שהיא מתעדת את הימים שלה, וזהו, היה מעולה, תודה רבה, היה מעולה, תודה על הלייב המעולה, תודה על הלייב נפלא, את תראי את הכל אחר כך. אסתי, תישארי רגע איתי, אנחנו יורדות... תהנו מהתמונות שלכם, זה המוטו שלי, תהנו מהתמונות שלכם. מהמם. תודה שבאת, תודה שבאת. תודה לאלה שיצפו אחר כך, זה יישאר מוקלט כמובן בחממה. המשך שבוע טוב ויום נהדר.